פרשת השבוע, פרשת בו, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שיגיד לעם ישראל לפני שיוצאים מצרים להקריב קורבן פסח. באותו לילה שהיה את הקורבן פסח, היה גם כן את מכת בכורות. כתוב, חז"ל אומרים שהאדם הראשון נולדו לו שני בנים, קין והבל. כתוב שהגיע ליל הסדר, אמר אדם הראשון, אמר לבנים שלו, קין והבל, אמר להם, בלילה הזה, בעוד 2448 שנה, עתידים הבנים שלי, הצאצאים שלי, להקריב קורבן פסח. אני מבקש ממכם שתקריבו גם אתם קורבן. תקריבו גם שניכם קורבן. וזה מה שכתוב בתורה, שקין והבל הביאו קורבן לקדוש ברוך הוא. קין הביא קורבן, והקדוש ברוך הוא לא קיבל את הקורבן שלו. מה הביא? הביא פשטן. הבל הביא מבכורות, צונו ומחלביהן. הביא קורבן משובח. הקדוש ברוך הוא קיבל את הקורבן של הבל, לא קיבל את הקורבן של קין. השאלה היא, אם יש כל כך מעלה גדולה בלילה הזה, למה האדם הראשון אומר לבנים שלו, תקריבו, מה איתך? אתה לא בתמונה. אתה לא צריך להקריב. איזה מין דבר זה? אם יש חשיבות, הלילה הזה הוא כל כך חשוב בעיניך, הרי לא היה ליל הסדר, לא היה ליל פסח, לא שום דבר, הוא רק מדבר איתם על העתיד. אז אם יש בזה חשיבות, תקריב גם אתה, למה אתה נותן להם הוראות רק אתה לא בתמונה? דבר נוסף, מה פתאום קין אמר שהוא מביא פשטן? לא היה לו מה להביא? חסר מוצרים שהיה לו, שבי פירות, גויבות, אנונה, עכשיו לקראת ט"ו בשבט, כל מיני פירות, חסר דברים מה להביא? איך להביא פירות? למה הביא דווקא פשטן? מה העניין של הפשטן דווקא? מה כתוב אחר כך? שויחר לקין, כאב לו מאוד. מה כאב לו? שהקדוש ברוך הוא לא קיבל את הקורבן שלו. למה? מה חשבת? אתה מביא עכשיו מהזיבורית שלך, הקדוש ברוך הוא יקבל? איזה מין דבר? זה מה שיהיה פה ויחר לקין? בן אדם יודע, השקעתי, אני אמור לקבל מילה טובה, לא השקעתי, התוצאות בהתאם, מה פתאום שיפרגנו לו? אז התשובה לכל הדברים האלה, כתוב שהאדם הראשון, אחרי שיוליד את קין והבל, קין הרג את הבל, הבל יצא ממנו אחר כך שם. שם ממנו הושתת כל העולם. כל הצדיקים במשך כל הדורות הגיעו משם. ואילו מקין הגיעו כל הפושעים והמורדים. כל הרשעים הגיעו מקין. משה רבנו יצא מהבל. כמו שאנחנו יודעים שמשה רבנו הגיע בגלגול של הבל, והגיע בגלגול של... הנשמה של הבל הגיעה לשת, ואחר כך לשם, ואחר כך למשה. משה ראשי תיבות, משה שת, הבל. משה שם הבל. אותו דבר, הגיעו אותו הרעיון בשניהם. אז לכן המצרים במצרים הם שייכים לנשמה הזו של קין. הם נקראים פושעים ומורדים. פושעים ומורדים, למה? כי הם בעצם הרעיון של המצרים, הרי אין לוקים. למה אין לוקים? מה הבעיה? משה רבנו מגיע לפרו. שלח את עם ישראל, מי זה השם? מה זה מי זה השם? הקדוש ברוך הוא אחד שמוריד גשם, דואג למחל מטר, אומר גשם? לא צריך אותו. חלילה, לא צריך, יש לי, נינוס. נינוס היה עולה על גדותה, בירך אותו, יעקב אבינו, שפע של מים, לא צריך גשם, לא צריך שום דבר. זה נקרא פושעים ומורדים, כפירה באלוקים, כפירה בקדוש ברוך הוא. רק אז, עכשיו, אדם הראשון יודע שעתידים לצאת מקין כופרים, ועתידים להיות מצרים וכולי, הוא יודע את כל מה שעתיד להיות. אבל הוא אומר, אני רוצה לדעת האם קין גם שייך לפרשייה הזו או לא. השאלה היא האם רק מתולדותיו של קין, הצאצאים שלו, מי הם יתחילו הפושעים והמורדים, או שגם קין בתמונה. אומר, מה אני אעשה, איך אני אדע? הוא אומר, אני אגיד לו להביא קורבן. אגיד לו להביא קורבן, אני אראה. אם הוא משקיע, סימן שהוא רציני. אם הוא לא משקיע, סימן שגם הוא לא בסדר. קין ידע שעתיד לצאת ממנו מצרי, שהמצרי הזה עתיד לשעבד את עם ישראל במצרים. המצרי הזה זה אותו מצרי שמשה רבנו הרג אותו. שמשה רבנו אמרנו היה גלגול של הבל, אז כתוב שם שראה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, מה עשה משה וירא כי אין איש, ויך את המצרי והתמנהו בחול. מי זה המצרי הזה? זה קין. מי זה משה רבנו שהיכה? הוא הבל. החזיר לו מה שנקרא. אז אומר קין, מה? אני עתיד לשעבד את עם ישראל במצרים, ועתיד הבל לבוא להרוג אותי? מה פתאום שאני אשמח בשמחה שעם ישראל יוצאים ממצרים? בשום אופן, לא מוכן. לכן מה הביא? הביא דווקא פשטן. למה דווקא פשטן? כיוון שהיה אחד מהנערות נקרא נער פישון. מה זה פישון? שם גדל כל הפשטן. איפה הנער הזה? נמצא במצרים. אז אדם הראשון עכשיו מבקש מהם, אומר להם, תביאו קורבן. זה לא בגלל שהוא מבין שיש לילה מיוחד וצריך להביא קורבן, אז גם שאלנו שגם הוא יביא. לא! כל מה שהוא ביקש להביא קורבן, הוא רוצה לראות האם קין שייך גם לאותם הפושעים והמורדים, או שהפושעים והמורדים מתחילים רק ממנו והלאה, מהתקופה שיהיו במצרים. פרו שייך לקין, הוא אותו מסלול, אותו מתכונת שלו. לכן, שכתוב ויחר לקין, מה כאב לו? לא כאב לו על זה שהוא הביא קורבן לא טוב, כי הוא ידע שהקדוש ברוך הוא יקבל ממנו. כאב לו איך זה שהקדוש ברוך הוא מקבל את הקורבן של הבל. אם הקדוש ברוך הוא מקבל את הקורבן של הבל, זה מסמן לו שבעוד 2448 שנה, עם ישראל עתידים לצאת ממצרים. הקדוש ברוך הוא עתיד לקבל את הקורבן פסח שלהם,
ולהוציא אותם, לפדות אותם מעבדות לחירות. זה ויחר לקין, זה מה שכאב לו. לכן דווקא קין הביא פשטן, רצה להראות שהוא מזדהה כביכול עם המצרים, עם מה שיש להם שם, עם כל התומה והזוהמה שלהם. וזה מה שבחן אדם הראשון, וגילה שבעצם גם קין יש לו שייכות למצרים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.